פה, אני פה, אני מחייכת, אני מחייכת מהלב, אני מחייכת מהנשמה, אני עושה עבודה רצינית, עצמית, מאוד, uh, מאוד לא פשוטה. אני חושבת שזאת השנה הכי משמעותית עבורי. התהליך הזה התחיל uh, כשהתחלתי להאמין. כשהתחלתי להאמין הבנתי שיש, שיש אמונה. להאמין באלוהים. להאמין באלוהים, בדיוק ככה. להאמין בקדוש ברוך הוא. זה התחיל עוד לפני הרבה זמן, אני לא מדברת על זה הרבה. לא רואים אותי באינסטגרם מדברת על זה הרבה. זה משהו שקורה בפנים. זה משהו שמתפתח בפנים. להתחזק באמונה. קרו לי מספר דברים בחיים שלי, שגרמו לי להבין שבלי האמונה... יכול להיות שאני לא הייתי יושבת פה היום, והבנתי שאני צריכה לחקור את הנושא. ולחקור בעצם למה דווקא זה מגיע, מאיזה מקומות זה מגיע. האם זה מגיע ממקומות של טראומה? האם זה מגיע ממקומות שדווקא בהם אני יותר מאושרת? האם זה מגיע ממערכות יחסים? האם זה מגיע ממקום של אה, הורים, חינוך, בית ספר, עלייה, גזענות? ואז התחילו השאלות, מה אני רוצה? איך אני רוצה לראות את עצמי? איפה אני רוצה לראות? עם מי אני רוצה לראות? איך אני רוצה לגדל את הילדים שלי, וכשכל הבלגן הזה התחיל אצלי בראש, ובעיקר בלב, ובכלל ברגשות, הבנתי שאני חייבת לעשות איזושהי עבודה. פתאום שיניתי לגמרי, לגמרי, את החיים שלי מהקצה לקצה. רצייניה טרנטול. כמה זה לא ראיתי אותך. כמה זה נשמע רשמי, השם הזה, אני לא יודעת למה, במיוחד שמישהו אחר אומר את זה. וואי, לא התראינו מלא זמן. מלא זמן, מה שלומך? בסדר, את יודעת, התשובה של כולם, עד כמה שאפשר, משתדלים לשמור על איזה שפיות. ספרי קצת על התקופה האחרונה, עבורך. וואו. וואי, זו שאלה, שאלה כל כך קשה, ובכלל בקשה כל כך לא פשוטה לספר על התקופה האחרונה. יש כמה פרמטרים מהחיים שלי, את יודעת, כמו שאת יודעת, עברתי גם פרידה, גם כל מה שקורה במדינה שלנו. תקופה מאוד מאתגרת, מאוד קשה, אני ככה בולעת את הרוק בכבדות לכולנו, לא רק לי. לכולנו אין מישהו שזה לא פגש אותו, אין מישהו שזה לא נגע בו, אין מישהו שזה לא הכאיב לו, אין מישהו שלא התמודד עם אתגרים בזמן הזה בנוסף למה שקורה לנו במדינה. אז ככה את יודעת, אני, אני פה, אני, אני מחייכת, אני מחייכת מהלב, אני מחייכת מהנשמה, אני עושה עבודה רצינית, עצמית, מאוד, מאוד לא פשוטה. אני חושבת שזאת השנה הכי משמעותית עבורי. אני לא חושבת, אני בטוחה, שזאת השנה הכי משמעותית. גיל 36, יש איזשהו שלב אצל אישה שהיא מתפתחת רוחנית, היא מתפתחת תודעתית, היא מתפתחת מבחינה רגשית, היא מבינה מה נכון בשבילה, מה לא נכון בשבילה, מה היא רוצה, מה, מה בעצם, מה המשמעות, מה הקיום שלנו פה. ופה, פה הכל התחיל. פה הכל התחיל. וזה משהו שאת עוברת בשנה האחרונה בעיקר, במיוחד. אני חושבת שאני לא עוברת את זה רק בשנה האחרונה, אני חושבת שאני עוברת את זה כבר תקופה... תקופה די ארוכה. זהו, אני רוצה... אני מכירה אותך כבר באמת שנים אחורה. כן. ואני רוצה להגיד שתמיד היה לך את העומק, האקסטרה הזה שאולי לא ראו כלפי חוץ בעשייה היומיומית בתעשיית הבידור, תמיד היה לך את האקסטרה הזה, אבל אני... כן מרגישה שבשנים האחרונות, במיוחד בשנה שנתיים האחרונות, זה ממש ממש מתחזק כזה מן החיבור אה, לעצמך וגם התנהלת בהתאם, עשית צעדים כן. בהתאם. איך, איך התהליך הזה התחיל? מאיפה זה הגיע? את זוכרת מה, מה קרה שגרם לך? התהליך הזה התחיל אה, כשהתחלתי להאמין. כשהתחלתי להאמין הבנתי שיש, שיש אמונה. להאמין <אח> באלוהים. להאמין באלוהים, בדיוק ככה. להאמין <אח> בקדוש ברוך הוא. זה, זה, התחיל עוד, זה התחיל עוד לפני הרבה זמן, אני לא מדברת על זה הרבה. לא רואים אותי באינסטגרם מדברת על זה הרבה. זה משהו שקורה בפנים. זה משהו שמתפתח בפנים. <אח> להתחזק באמונה. <אח> קרו לי מספר דברים בחיים שלי, שגרמו לי להבין שבלי האמונה יכול להיות שאני לא הייתי יושבת פה היום, ויכולה לדבר איתך כמו שאני מדברת, ויכול להיות עוד הרבה הרבה עוד הרבה דברים שככה אני לא אכנס ספציפית בפודקאסט הזה, אבל בטוח ביום מן הימים אני אוכל לדבר עליהם יותר בגלוי. וברגע שהתחלתי להאמין ולהעמיק באמונה, ובכלל מי אנחנו, מה אנחנו עשויים, מה, מה, איך אני קמה בבוקר, ולמה אני שואלת את עצמי מה, מה הקיום שלי, למה, מה, מה השייכות שלי. מה, מה המשמעות החיים שלי פה בכלל בכדור הארץ מה המשמעות שלי מה השליחות שלי וכשהתחלתי לשאול את כל השאלות האלה ואלו שאלות באמת עמוקות ככה בשבילי אני לא יודעת כל אחד ומה שהעומק שלו והבנתי שאני צריכה לחקור את הנושא ולחקור בעצם למה דווקא זה מגיע מאיזה מקומות זה מגיע אם זה מגיע ממקומות של טראומה האם זה מגיע ממקומות שדווקא בהם אני יותר מאושרת, האם זה מגיע ממערכות יחסים, האם זה מגיע ממקום של אה, הורים, חינוך, בית ספר, עלייה, גזענות, וואו, אני כאילו יכולה עכשיו לבוא ולהפציץ אותך בכל מיני דברים. וכשכל הבלאגן הזה התחיל אצלי בראש, ובעיקר בלב, ובכלל ברגשות, הבנתי שאני חייבת לעשות איזושהי עבודה. לחקור את זה, אם זה לימודים, אם זה סביבה שנכונה עבורי. <אח> <אח> אם זה אנשים שאני יכולה לשוחח איתם, לשאול את השאלות וללמוד מהם, כי יש כל כך הרבה אנשים בחוץ, חכמים, שאהבו כל כך הרבה בחיים רק רוצים לתת. מבחינתי זאת שליחות. <אח> ו... הנושא הזה מאוד באמת ככה רחב, אני יכולה לפתוח עליו הרבה ולמדתי טרילותרפיה ואני עוד אמשיך ללמוד ובין אם זה ספרים ובין אם זה סיימתי את הפילאטיס ופתאום שיניתי לגמרי לגמרי את החיים שלי מהקצה לקצה זה לא שאני הפסקתי להיות בתודעה או להיות ב... איך אני אקרא לזה? אני לא אוהבת את המילה הזאת תעשייה באור הזרקורים כן, בוא נקרא לזה אור אורזר קוראים, mm -hmm. זה יותר נחמד. התעשייה זה מילה כזאת כבדה. פעם הייתי משתמשת בה, היום, היום אני משתדלת פחות. למה? אה, אולי מזכירה לי משהו לא טוב. מה מזכירה לך? מזכירה לי, עברתי בתקופה הזאת של השבע שנים של הפרסום, הרבה עליות, הרבה ירידות. אה, לדוגמה? הרבה תככים, הרבה פגיעות. יצאתי אה, מהאח הגדול. הכי תמימה שיש, קודם כל נכנסתי לשם תמימה. Mm -hmm. אני בכל אינני לא אשכח שבאחד הפעמים שישבנו בספסל שם בהפסקה, של... <laughs> בהפסקת סיגריה <laughs> שלנו, <laughs> אני לא זוכרת מישהו שאל אותי, מה, מה האסטרטגיה שלך? ומרוב שהייתי כל כך תמימה, <laughs> אני אפילו לא ידעתי מהי המילה אסטרטגיה. מה זאת אומרת אסטרטגיה? מה זה? כאילו, מה, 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 מה באנו לשחק פה? מה, מה אנחנו עושים פה? אני נכנסתי כי קודם כל ניתנה לי הזדמנות מאוד גדולה, זאת הייתה מתנה ענקית עבורי. אה, נבחרתי להיות שם, אני לא הגשתי עם מועמדות, לא, לא נלחמתי על זה, אני ידעתי מהו הפורמט, אבל לא ידעתי שאני יום לא אחד אהיה שם. ו... וכשנכנסתי לשם נהניתי מכל רגע, קודם כל הרווחתי חברים לחיים. הרווחתי חוויה מטורפת. Uh, הכרתי את עצמי מחדש, יצאתי משם מישהי אחרת לחלוטין. נכנסתי לתוך עולם של כרישים, עולם מטורף. את צריכה לדעת לשרוד, את צריכה לדעת לנהל את עצמך, את צריכה לדעת לזהות ולהבדיל בין טוב ורע. זה לא העולם התמים והחמוד שחייתי בו. שהוא גם לא היה כזה תמים וחמוד, אבל היה לי עולם שלי. ופתאום אני יוצאת לעולם שהוא שאנשים שלא בהכרח תמיד היו רוצים לטובתי והרבה קינה אממ, לצערי הרב כן והיום אני מזהה את זה לפני כן לא זיהיתי את זה תני דוגמה למשהו על מה את מדברת זה יכול להיות בעבודה זה יכול להיות בכתבות מסוימות אממ, אני עוף מוזר בתוך התעשייה הזאת, אני לא תמיד משתפת פעולה, לא תמיד שיתפתי פעולה, יותר נכון, שאלות כמו בוא ת... שולחים לי לפעמים בואי תספרי לי מה את יודעת על זאת, מה את יודעת על זאת, אנחנו רואים אותך הרבה בסביבה עם זה עם זה, בחיים שלי, בחיים שלי, לא הוצאתי שום דבר על אף אחד, זה נראה לי הזוי לחלוטין, שאני יושבת עם חברה שלי במסעדה, ש... ש מספרת לי על ליבה ועל מה, מה כואב לה ומה קשה לה ומה היא מתכננת ואני יום למחרת אלך ולספר על זה כדי להרוויח איזשהו כוכב אצל מישהו כדי שהוא אחרי זה לא יודעת מה יאהב אותי יותר בחיים זה לא יקרה אצלי על חשבון מישהו אחר ואת הרגשת <תרגש> שעשו את זה לה <חד, <משמעית> חד משמעית חד משמעית ואני יודעת גם מה ואני יודעת גם מי ואני יודעת גם איך ו... ניקית אנשים כאלה מהחיים שלי? ניקיתי את האנשים האלה מהחיים שלי. התעמתת איתם או שפשוט התנתקת? אני לא צריכה... קודם כל היו אנשים שהתעמתתי איתם. בואי, בסופו של יום, בסופו של דבר, זה השיעור הכי טוב שהיה לי. למדתי על בשרי, על מי לסמוך ועל מי לא. אני יכולה היום לזהות על אנשים, מי באמת אוהב אותי ומי באמת שם כאינטרס. אני יכולה להריח את זה מרחוק. איך? פשוט... איך פשוט לזהות את יכולה להרגיש את זה באנרגיה בן אדם שהוא אנרגטי בן אדם שהוא מאמין באנרגיות שלו בעצמו הוא יכול לזהות אנרגיה פעם לא הייתי יכולה פעם לא הכרתי את עצמי עד כדי כך היום אני מכירה את עצמי ואני יודעת מה מתאים לי ומה לא מתאים לי ישר את מדברת על כל מיני שאלות קיומיות שעלו לך את זוכרת מה <אד> כאילו היה השלב שזה בארבע השאלות האלה שהחלטת זהו אני עושה מעשה תשאלי אותי שוב פעם, אני אומרת שאת מדברת על קשר וריכוז, כן, כאילו ברגיל, הייתי פה והייתי פה ועכשיו רגע אני חוזרת שוב פעם בחזרה אלייך. מתפקסות. את דיברת על שאלות קיומיות, שאלו לך את זוכרת מה היה ספציפית שהעלה ממש תקופה של שאלות קיומיות משמעותיות שהחלטת שאת עושה שינוי, שאת לוקחת את עצמך למקום אחר? חד משמעית. מה? התפקיד שלי בעולם הזה, אבל בעקבות מה, מה זה הגיע השאלות האלה? בעקבות זה שאני הבנתי שעולם הפרסום זה עולם מדהים. אני תמיד אשאר בעולם הפרסום, אני יודעת את זה. אני מאוד משתנה, אני תמיד שם, אני נוכחת, אני גם אוהבת, אני גם מאוד מעריכה את כל מה שקיבלתי בשנים האחרונות, גם אהבה, גם הרווחתי אנשים, גם קולגות, עבודה, הכל. אבל בסופו של יום, בסופו של דבר, שאלתי את עצמי, האם זה, זה העולם שבו אני אחיה כל החיים שלי? ברור לי שלא. זה ברור לי. ואז התחילו השאלות, מה אני רוצה, איך אני רוצה לראות את עצמי, איפה אני רוצה לראות, עם מי אני רוצה לראות, איך אני רוצה לגדל את הילדים שלי בעזרת השם. קרה משהו שגרם לי לשאול את השאלות האלה בעקבות משהו שקרה? מה זה היה? איזה מקרה? מקרה כזה. מקרה מעולה שגרם לי לשאול את עצמי, וואלה איזה מזל שאני עדיין פה. אז תספרי, בלי ש... לא חייב שמות, לא, אני צוחקת. <אז> לא, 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 זה לא לעכשיו. זה ממש לא לעכשיו. אבל אני פה, אני פה ואני, ואני מודה על כל רגע ורגע שקרה לי בחיים. אני בחרתי כל שיעור. ואני בחמלה, בחמלה קודם כל, אה, קודם כל כלפי עצמי. בחמלה ענקית כלפי עצמי. אני מאוד מעריכה את הדרך שעברתי. מההתחלה עד הסוף. הדרך שלי לא משעממת. יש שם ההרפתקות, וואי וואי וואי, בעיקר במערכות יחסים או בכלל? גם בתוך מערכות יחסים וגם במערכת יחסים שלי עם עצמי. הבחירות שלנו נובעות בחיים האלה מבח... מהמערכת היחסים קודם כל שלנו עם עצמנו. מה הייתה מערכת היחסים שלנו? וברגע שהמערכת היחסים שלי תהיה בריאה עם עצמי, הבחירות שלי יהיו נכונות ובריאות. ברגע שהמערכת יחסים שלי לא בריאה עם עצמי ככה גם תהיה הסביבה, ככה היו מה זאת אומרת לא בריאה עם עצמך? מה הייתה מערכת היחסים שלך עם עצמך? חוסר כנות. עם עצמך? עם עצמי. תשמעי לעלות לארץ. לעלות לארץ. כשברוסיה אני יהודיה. ולעלות לפה לארץ כשאת לא, כשמכירים אותך כלא יהודיה. בת כמה היית שם? הייתי, הייתי כשעלינו לארץ הייתי בת חמש, בשנת mm -hmm. תשעים ושלוש. <laughs> uh, סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה דתי, היה הולך לבית כנסת. היה איש מאוד מאמין. ההורים שלי גידלו אותנו בבית בחופש מוחלט. כאילו, לא היה, לא הכריחו אותנו להאמין במשהו. קודם כל רצו שנהיה בני אדם עם ערכים, גידלו אותי שלאהבה אין צורה, אין גיל, אין צבע, פשוט אהבה זאת אהבה, לא דת, לא מין, לא כלום, פשוט לאהוב. ועם כל זה שגידלו אותי בערכים כל כך טובים הייתה את הסביבה, הסביבה הזאת שכל כך ניסתה לשנות, את יודעת מה זה מכיתה א', אני זוכרת אותי ואחותי okay. הולכות עם מפתח, כבר אני בכיתה א', אחותי גדולה ממני בשש שנים, אין שפה, אין כלום, הולכות איפשהו לאנשהו בית ספר, ההורים עובדים, לא רואים בכלל את ההורים, הם, ההורים שהגיעו עם תואר שני, עם תואר ראשון, פתאום אמא שלי קופאית, אבא שלי פה, את יודעת, כל מיני דברים ש, שמאוד קשה להתמודד איתם, את לא רואה את הילדים, את ההורים, ההורים גם מתנהגים בצורה אחרת, כי הם באים לשרוד, בן אדם שהוא שורד, הוא... מתנהג אוטומטית בצורה אחרת, גם כלפי האנשים שהוא הכי אוהב. ואני זוכרת אותי ואת אחותי רוב הזמן לבד. רוב הזמן לבד, ולא היו חוגים, לא... רק לקראת, אולי אחרי ארבע שלוש שנים. חברים מסוימים, גם בכלל, כשאני זוכרת שנכנסתי לכיתה ושאלו אותי איך קוראים לי, אז אמרתי קסניה, ושאלו טרנטול, זה היה כאילו מה? מה זה השם הזה? היום יש קצת יותר קסניות, כן? רק על זה עשו לי חרם. יודעת, והיום כשאני מסתכלת על זה, זה זה וואי, זה היה כל כך מזמן. אבל זה שם, זה קיים. זה, זה הייתה תקופה גדולה מהילדות שלך, או שזה, ש, שמהר מאוד, או תוך כמה שנים כבר היית... היה שלב שהיית בו מלכת הכיתה, או בצד הטוב שלה? אני לא חיפשתי אף פעם להיות במלכת הכיתה. בגלל שתמיד הייתי בצד, שראיתי איך זה לא להיות במלכת הכיתה וזה לא משך אותי, לא משך אותי בכלל להיות ב, ב, במקום הזה, באור הזרקורים הזה שמפה לשם איכשהו הגעתי אליו, כנראה שהייתי צריכה להגיע אליו באיזושהי דרך. אז כאילו מבחינתך בילדות שלך את כן כי היית כל הילדות שלך היית כזה בצד היית בעניינים שלך הייתי מצד אחד בצד היו לי את החברים שלי הייתי מאוד שטוטניקית. עד היום זה חלק שמחת חיים זה חלק מהשמחת חיים שלי מהילדות שלי היה לי את אחותי היו לי את החברות שלי אבל הכל היה מאוד נקודתי בינינו הכל בסדר אני פה אני כאן למה שלא תהיי פה את כל הזמן אומרת אני צריכה להודות על זה שאני פה על זה שאני פה למה שלא תהיי פה כי אני נוכחת היום אני נוכחת היום במקום שאני נמצאת לפני כן אני הייתי מפוזרת מפוזרת לא הייתי מרגישה את הנוכחות שלי בכלל כל הזמן זה היה או פה או שם או זה או זה או זה, היום אני יושבת כאן אני מרגישה את עצמי אני מרגישה את עצמי איך אני מדברת איתך תראה את היו לי כמה כתבות בחיים שלי עשיתי כמה דברים בחיים במיוחד לאור התקופה של בשמונה שנים האחרונות זה לא דומה למה שהיה זאת לא אותה אקסניה, משנה לשנה יש פה מישהי שהיא מאוד משתנה אה, לטובה מאוד מכירה את עצמה אה, מאוד נשית אה, ומאוד נוכחת מאוד חשוב לי להיות נוכחת ברגע אבל לא להיות אה, איך זה תמיד היה, איך זה היה קורה, תמיד היו שואלים אותי איזושהי שאלה, איזושהי כתבה, תמיד הייתי צריכה, אוקיי, אוקיי, מה לחשוב, מה להגיד כדי שזה יישמע טוב, כדי ש... לרצות את הצד השני, כי... כמה אנשים קוראים את הכתבה? אלפי אנשים. אני לא במקום הזה היום, של לרצות. What you see is what you get. לטובה, לרעה, יש מינוסים, יש פלוסים, כמו לכולנו, אנחנו לא שונים. לצד השאלות וה... וה... וההתחזקות והאמונה ש... שדיברת עליהם, גם נגעת בזה שבאמת עשית איזשהו שינוי, נתת להתרחק מהתעשייה שאת לא אוהבת את המילה הזאת למקום אחר, את היום תספרי קצת מה את עושה, את מדריכת פילאטיס, נכון? כן, אז קודם כל התרחקתי גם, גם מבחירה כי ראיתי שכבר אין לי יותר מדי מה לתת. אוקיי okay, אז אני קמה בבוקר אז אני מראה את הכוס קפה שלי אז אני מראה מה אני לובשת אז אני זה אני זה זה נהיה כל כך שטחי כל, הבוק, כל בוקר את מתעוררת ואומרת אוקיי okay, איך אני עכשיו אמציאה את עצמי מחדש כדי שיהיה עניין זה מאוד מלחיץ מאוד מלחיץ לא תמיד בא לי לקום בבוקר ולהעלות משהו לא תמיד בא לי לקום בבוקר ולהעלות איזשהו משפט חיובי כי אני במצב על הפנים וגם לא תמיד בא לי להראות לכולם שאני במצב על הפנים כי למה אני צריכה לעשות את זה יש לי את הרגעים האלה שאני יכולה לבוא ולפעמים לפתוח, אני... יש טיימינג לכל דבר, ממש ככה. ו... וזהו, ואז אמרתי לעצמי, עד שאני לא משנה קצת את התוכן שלי, אני לא חוזרת לאינסטגרם, לקחתי הפסקה קצת, אינסטגרם, משהו שזה לא יהיה. מתי זה היה ברח? Uh, לפני uh, שנה וחצי, שנתיים, משהו כזה. Uh... כן. לקחת הפסקה? לקחתי קצת הפסקה. מה עשית בהפסקה הזו? התחתנתי, וחודש אחרי עזבתי את הבית. ככה היה צריך להיות. לא אפרט כי זה לא, אני תמיד כמו שאת מכירה אותי אני לא מפרטת שום דבר מה שקשור למערכות יחסים. אל תפרטי מה היה שם ברור אבל בסוף יש משהו מאוד קיצוני, בן אדם אינטליגנט, בן אדם מחובר לעצמו, לבחור להתחתן עם מישהו ולהתגרש אחרי חודש יש משהו מאוד קיצוני, לא, לא התגרשנו, קודם כל לא התגרשנו, נכון להיפרד, לא התגרשנו אחרי חודש אנחנו נפרדנו, קודם כל אישה, אישה, גבר זה לא משנה מה, ברגע, ש... ברגע שבוחרים לעשות דבר כזה אז כנראה שיש סיבה שעומדת מאחורי הדבר הזה, ונכון לאותו רגע הסיבה שלי הייתה מוצדקת לי, זה לא אומר כלום על הצד השני, זה מדברת עליי באופן mm -hmm. אישי על עצמי, ו... ובחרתי לעשות את זה ועזבתי להורים שלי ללוד שזה הדבר הכי קשה שהיה לי לעשות גדלתי בלוד הרבה שנים אני יש לי שם חברים יש לי שם חוויות יש לי הכל אבל גם בחרתי להתרחק מהמקום הזה כי החלטתי שאני רוצה קצת יותר להתפתח רגשית Um, אני עדיין מגיעה לשם, מבקרת את ההורים שלי ואת החברים שלי ועדיין יש לי שם זיכרונות ותמונות ו... והכל מהכל. ובחרתי ל... לנסוע להורים שלי כי הייתי כנראה זקוקה להם באותו זמן, לא כנראה, הייתי זקוקה להם, בואי. וחודשיים לאחר מכן uh, החברה הכי טובה שלי נפטרה, נושא שמאוד קשה לדבר מי עליו. מילא היא נפטרה? נפטרה, בטרם. במפתיע? במפתיע, כן. וזאת <coughs> חברה הכי טובה, כמו אחות. עם ילדות? מהילדות, כן. גדלנו באחד, גדלנו שלוש חברות הכי טובות. ו... לא הייתה לזה הכנה מוקדמת, כלומר <coughs> זה נפל לא. עלייך כרעם ביום בהיר. כן. לא הייתה לזה הכנה מוקדמת. זה היה בלילה, זה היה ארבעה ימים אחרי יום הולדת שלי, אם אני לא טועה. החברה הכי טובה שלי פה להתקשרה אליי והייתי אצל ההורים שלי והיינו צריכים לצאת לבלות לחגוג לי ליתר מולדת במוע... במועדון מסעדה כזה וממש כמה שעות לפני אמרתי לה תקשיבי אני... אני לא, לא בא לי לחגוג היום לא בא לי לחגוג לא בא לי לצאת גם תקופה גם הפרידה גם הכל מהכל וואלה רציתי להיות עם עצמי כנראה אולי גם הרגשתי משהו אנרגטית, לא יודעת, זה היה, זה היה יום שישי וזה היה היום הכי איזוי שיש. ופול אמרה לי, פול התקשרה אליי בלילה ו... ואמרה לי אני מקווה שאת בסדר. אמרתי לה כן. פשוט הרגשתי, לא, אפילו לא רציתי שהיא תמשיך לדבר. אני הרגשתי שזה... אז היא אמרה לי, היא נפטרה, נמצאה ללא רוח חיים. וואו. אז זה מחזיר אותי בדיוק לשאלה הזאת ששאלתי אותך מה, מה בעצם הקיום שלנו מה, מה השליחות שלנו פה מה התפקיד שלנו פה החיים נגמרים כל כך מהר יש לנו איזושהי דרך להעביר יש לנו משהו לעשות ועוד מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה וכשאת אוספת את כל הדברים האלה את מתחילה לשאול את עצמך האם זה החיים שאני רוצה לחיות להיות כל הזמן באור הזרקורים להיות כל הזמן ואין בזה שום דבר רע אגב אין בזה שום דבר רע כשבאמת אתה עושה את זה ממקום של יש לך משהו טוב להעביר איזשהו מסר חשוב איזה משהו טוב מה... אני רואה היום, תוכ... אני מסתכלת תוכניות ריאליטי היום כי הייתי גם חלק מזה ולפעמים אני נדהמת ואני אומרת לעצמי מה זה מה זה כאילו זה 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 מה שאנחנו מעבירים לילדים מהצד השני כאילו ב... מהטלוויזיה מהמסכים שלנו מה איך נהיינו כאלה השטחיות הזאת, החיום בשום דבר. השטחיות, השטחיות הדבר. והלהיות איזושהי דמות, דמות שכאילו אני לא שופטת כי באמת בסופו של דבר יכול להיות באמת בן אדם החליט שהוא הדמות אבל לחשוב כמה פעמים באמת, אני באמת הייתי מסתכלת, אני לא הייתי נותנת לילדים שלי לפחות בתוכניות ריאליטי האחרונות לראות את מה שהיה. יש כל כך הרבה אנשים בחוץ שמגיע להם להיות בטלוויזיה ולהעביר איזשהו מסר ונכון כשסוגרים אותך בארבע קירות קורה משהו, קורה משהו, יוצא ממך משהו, גם ממני היה יוצא משהו, אם זה השקט שלי שהוא בלט שם, אם לרוב חשבו שהוא לא בלט, אם כל מיני דברים. דיברת על זה שלא היית נותנת לילדים שלך לראות לא. את התוכניות האלה. לא, ספציפית אחלה. לתקופה האחרונה, לא כן. מה שהיה לפני כן. את היית עושה עוד תוכנית ריאלטי היום? אני לא שוללת. אני לא שוללת לעשות עוד תוכנית ריאליטי, הייתי עושה את זה כמובן יותר מחשבה, הייתי עושה את זה קצת יותר... בואי, כשנכנסתי לאח הגדול לפני כן לא חשבתי. זה היה כזה ספונטני ומדויק, מדויק. הייתי בר, חייתי בחו"ל, הייתי, חזרתי לארץ, מרוששת, נהייתי ברמנית במועדון. באה להם מלהקת, חיכתה לי עד שלוש לפנות בוקר שאני ארד מהמשמרת, אמרה לי תקשיבי וזה, יש מצב את מגיעה לאודישן? אמרתי איזה אודישן? אמרתי לי לאח הגדול, אמרתי לה יואו מה זה לא? מה זה לא? אני בדיוק אחרי פרידה ואני במצב לא טוב כספי וכלכלי ואני חי אצל ההורים וזה, ו... ואז אמרה לי אולי דווקא זאת הסיבה שכן, ואז אמרה לי תקשיבי תבואי בבקשה זה יעזור לי. כשהיא לי את זה אמרתי וואלה מה יש לי להפסיד אני אבוא אני אעשה גם בשבילה משהו נחמד זה לא שאני כל כך עסוקה ברמנית זה רק בשעות הלילה uh, באתי הגעתי זה היה כל כך uh, מהר uh, בגלל שאולי גם לא רציתי את זה כל כך אז uh, לא בגלל הראיתי שזה לא הדבר שהכי חשוב לי היה יותר חשוב לי uh, uh, לסדר את עצמי מבחינה כספית אם זה עבודה אם זה לסדר את עצמי מבחינת מגורים לעזוב, לעזוב uh, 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 את ההורים ולעבור uh, למרכז יותר, והכל כל כך התגלגל, ומהר מהר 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 מהר, ואני זוכרת שהגעתי לדינמיקה האחרונה, 17, ואני לא מכירה אף אחד, אני לא ידעתי מי זה יורם זק, אני לא, אני לא, באמת, הכי לא מבינה בזה כלום. והיה כזה שולחן וישבו שם המלהקים ויורם זק וזה אני אפילו לא ידעתי מי זה מי ואז לקראת הסוף כזה לקראת הסוף ביקשו שכל אחד יספר אה, מי הוא, מה הוא, ומה הסיפור שלו ואני הייתי אחרונה וכל אחד מהם התחיל ממש לספר את הסיפור אני מפה משם וזה זה קרה לי זה אחותי זה אני ההורים שלי זה התאבד זה כל אחד סיפר איזשהו סיפור מאוד עמוק, מאוד עמוק ואת יודעת, וכאילו מוחץ ואני יושבת שם ואני אומרת וואו אני לא מכירה את האנשים האלה והם לא מכירים אותי למה הם מספרים את זה, כאילו באיזה קטע ואז זה הגיע כאילו אליי ואז אמרתי אני כאילו קסניה טרנטול עם חיוך כזה כמו שאני יושבת עכשיו כי זה מאוד מביך ו ו ואני לא כל כך מתכוונת לספר על עצמי, אני לא מכירה אתכם, אני לא יודעת מי אתם, אני לא מתכוונת כל כך לספר על עצמי יותר מדי. חזרתי ממוסקבה, חייתי בהונגריה ובמוסקבה, והנה אני פה. קצר ולא עניין, כאילו. כן. זה בלי חפירות כמו שאת יודעת. וזה עשה את העבודה. <laughs> וכנראה שזה מה שזה עשה. האותנטיות. כן. האותנטיות. לא ניסיתי לשחק שום דמות. כן. ושם זה, ושם זה הצליח. כן. דיברת בדיוק על היום של היום הולדת שלך, אנחנו כאילו קפצנו מנושא אה. לנושא, אני רוצה שנחזור לזה, ליום mm. שקיבלת, או כמה ימים אחרי יום הולדת שלך שחגגת, וקיבלת את הבשורה על חברה שלך, והיית אצל ההורים, כן, חודשיים אחרי הפרידה. כן, חודשיים, כן, חודשיים בערך אחרי הפרידה. זה, אם את שואלת אותי, זה הכל מעורפל כל כך. זה בדיוק, זה בדיוק הדברים שצריך לטפל בהם ולא להדחיק אותם כי מפה מתחילה גם הטראומה ומפה מתחילים הטריגרים אבל כנראה ששמתי את זה, לא כנראה, שמתי את זה בצד כי, כי זאת הייתה הדרך שלי להגן על עצמי בכלל אובדן, אובדן זה משהו מאוד קשה, הגעגועים השאלות, ש... השאלות שאנחנו שואלים את עצמנו מה אם זה היה אחרת אולי יכולתי להתנהג אחרת וואי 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 הכנסתי את עצמי ליותר ל... מדי שאלות ליותר מדי סיפורים ו... ואז בעצם גם ככה מה שחיבר בני ובן כרמי באותה תקופה אחרי הפרידה זה ש... הוא היה שם בשביל לעזור לי קצת, את יודעת, מה זה קצת? להתרומם מהסיטואציה. ואבא שלו לצערי הרב גם היה באותה תקופה לא במצב טוב, אז אנחנו מאוד תמכנו אחד בשנייה. היה לנו מאוד חשוב בכל זאת. אנחנו עדיין אנשים עם כבוד ועם אהבה, גם כלפי המשפחה שלו, כמובן, ובטוחה שגם כלפי המשפחה שלי. וזה חיבר בינינו בחזרה. ונתנו לזה עוד צ'אנס, ורצינו לתת לזה עוד צ'אנס ובסופו של דבר בסופו של דבר, אז לא צלח אבל לא מהמילה הצלחה מהמילה ש... ככה זה היה צריך להיות Uh, אני התחתנתי, ב אני, אני הכרתי את כרמי, התאהבתי באהבה ענקית, uh, גם uh, התאהבתי בו, התאהבתי במשפחה, בילדים, uh, היה, לנו, היה לנו חיבור מדהים, הכל מהכל, גם החברים, הכל, uh, ועם הזמן uh, ראינו שאנחנו לא מסתדרים. Uh, uh, ואני הייתי צריכה גם לדעת לבחור מתי לעשות את הבחירה הנכונה עבורי כי בכל זאת אני בת 36, אני מחפשת, מחפשת להיות בזוגיות טובה מחפשת להיות בחברות טובה מחפשת משפחה נמצא ילדים בסופו של דבר אני כמהה לזה גם קרמי היה מאוד, גם כרמי היה מאוד רצה משפחה והכל, אבל לפעמים זה לא מסתדר. ואין בזה שום דבר רע. זה לא אומר שום דבר על הצד השני. זה רק אומר שזה לא מסתדר וצריך להתקדם ולדעת לעשות את הבחירה הנכונה בזמן הנכון, בטיימינג הנכון, גם כשקשה. כמה היה לך קשה? והיה גפה. לי קשה. כמה? מאוד. אין לי אפילו איך לתאר את זה. אין לי איך לתאר את זה, היה לי מאוד קשה. מי שמכיר אותי ויודע, יודע כמה קשה היה לי, ראה אותי בתקופה הזאת וכשדבר כזה מתפרסם, כמה זה מקשה יותר? בטח שזה מקשה, קודם כל יש לי אחריות. אני מאוד השתדלתי לשמור, אני תמיד משתדלת לשמור על המערכת היחסים שלי די מוצנעות, בוא נגיד ככה שזה בלתי אפשרי בלתי אפשרי ואני יכולה להבין לפני שאני שנכנסת למערכת יחסים אני תמיד מסבירה ואומרת יש לי אחריות א', ב', ג', ד', א', זאת אני אני לא יכולה להסתתר אני לא יכולה להיות עם בן זוג ולהגיד לו תתחבא אני לא רוצה להחביא אותו אני רוצה להראות גם ומי שיהיה לצידי הוא, הוא יצטרך להבין את זה ואני אצטרך גם לכבד אותו כמובן זה, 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 זה ביחד זה עבודת צוות אני אצטרך להבין גם את הצד השני לא עכשיו את יודעת בכוח לעשות משהו okay. אבל כן זאת, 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 זאת אני זה העולם שלי אז ו... את חושבת שכל הפרסום זה משהו שגרה שהחמיר לא, את המצב או ממש שאין קשר לא. זה פשוט ממש לא הפרסום לא גרה ולא החמיר ולא עשה כלום שנינו אנשים מאוד בוגרים אני יודעת היום איך להתנהל בתוך הפרסום בעבר ואני יודעת גם מי ואיך רצו בעיקר להיות איתי בגלל מי שאני ולא מה שאני. אה, אין מה לעשות. <laughs> אין מה לעשות, יש כל מיני אנשים בכל מיני צבעים, כל אחד ומה שהוא חפץ לו. אה, היום אין אנשים כאלה בסביבה שלי. אני יודעת, כמו שאמרתי לך, אני יודעת לזהות אותם מרחוק. כן. אה, היה פער גילאים עם כרמי. זה משהו שהוא, אה, חששת ממנו בהתחלה, השפיע, לא היה ממש לא ממש לא. לא עניין אותי, לא הפער גילאים, לא עניין אותי מה אומרים עליי, לא עניין אותי מה חושבים, זה ממש לא. כשאני מתאהבת, אני טוטאלית. טוטאלית. ואמרו, ואלוהים איזה דברים אמרו, ואיזה דברים רשמו, וזה לא מעניין. אני, כשאני מאוהבת, אני טוטאלית. ככה גידלו אותי בבית. לאהבה, אין גיל, אין מספר, אין דת, אין צבע, אין מין. כלום. פשוט לאהוב. אהבה, הנה בדיוק מאחורייך, love is, in, <laughs> love is, is the answer. Okay. זה ממש ככה. ו... וכן, זה ממש לא הפריע לי. זה לא מה שהיה בינינו... יכול להיות שהיו בינינו... פ... לא יכול להיות. היו בינינו פערים אחרים, אבל ממש לא קשור לפער לא רגיל. ולא ראית אותם? כי בסוף, בזמן כזה קצר, אני אומרת, את למודת ניסיון. הרי בסוף הייתי יצאת מהאח הגדול, היית בת הזוג של עומרי בנתן, התהרסתם, ביטלתם מרוסים. כן. מירוסים, כן. זאת אומרת, יש לך איזשהו ניסיון בדבר הזה של לקבל החלטה, ואז להבין שזו החלטה נכ... לא נכונה. ו וגם פה זה קרה די מהר. לא היה... לא יכולתי לראות, הכתובת לא הייתה על הקיר? לא, הכתובת ממש לא הייתה על הקיר, כי היה הכל, הכל היה מאוד uh, פיור, הדברים, דברים קורים במהלך, דברים קורים במהלך ואני מאוד שמחה שהם גם קרו, אני מאוד שמחה שהם קרו כי מה שלא הורג מחשל, ואנחנו נשארנו בכבוד ותמיד יהיה לי כבוד כלפיו זה מאוד חשוב לי. בסופו של דבר עברנו שלוש וחצי שנים ביחד, כמעט ארבע. יש גם הרבה דברים טובים, וכמו כל, בכל מערכת יחסים יש גם דברים שהם פחות טובים. השאלה האם אפשר לחיות עם זה או אי אפשר לחיות עם זה? פה השאלה הנשאלת. והשתדלנו והתאמצנו ועשינו את המקסימום, ו ואני הייתי צריכה גם להחליט עבור עצמי האם זה משהו שאני יכולה האם זה משהו שאני יכולה לחיות איתו לטווח הארוך האם אני רואה את המערכת יחסים שלנו לטווח הארוך וכשכל השאלות האלה נשאלו הבנתי שאני לא יכולה ואני צריכה להיות כנה צריכה להיות קודם כל כנה כלפי עצמי ואני גם צריכה להיות כנה כלפי הבן אדם שמולי אני לא אשאר שם ואנצל מישהו רק כי נוח לי ברור לא זה לא ברור נכון זה לא ברור, זה ממש לא ברור, אני לא אשאר במצב הזה, יש חשיבות לדעתך גם למהירות שבה החלטתם להתחתן יחסית? אני חושבת שכן, אני חוש... מה זה אני חושבת? ברור. לא הכרת מספיק. לא לא שלא הכרתי מספיק, זו הייתה תקופה, אנחנו הכרנו בקורונה, בקורונה ממש בול, יום למחרת אני והוא מכירים כבר, טוב שכבר כבר עברנו לגור עוד שנייה ביחד, זה כזה. הכל היה מאוד אינטנסיבי, כן. מאוד אינטנסיבי ומצד אחד זה טוב כי את מכירה יותר מהר את הבן אדם, את חי עם הבן אדם אבל יש גם את הצד השני שכשיוצאים החוצה, כשיצאנו מהסגר ויצאנו לחיים האמיתיים שלנו גם הדברים משתנים, כן צריך איזון, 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 איזון ב... מה שונה בך היום כקסניה שתהיה בתוך מערכת יחסים בתור מי שאת יודעת יש לך מערכות יחסים מערכות יחסים או כאלה שהשם שלך נקשר אליהם כמו עמרי שדיברנו עליו ישראל אור מיץ' גולדר שהשם שלך נקשר יש לך כל מיני כאילו מיץ' גולדר זה הכי מצחיק כי זה היה אני כאילו לרגע הורתן ניסיון זה הכירות זה אפילו לא היה ניסיון זה היה חברה שלי אמרה כאילו שהוא רצה להיפגש ובוא ניפגש אמרתי למה לא בוא ניתן איזה צ'אנס כאילו יאללה מגניב נשוחח קצת באנגלית נכיר עוד מישהו אני בעד להכיר בעד להכיר ולהכיר כמה שיותר ותראי בסוף תראי הנה, בשוק שאמרת את זה אפילו אני שכחתי מזה מרוב שלא היה לזה איזושהי משמעות גם אני שכחתי מזה עשיתי גוגל פשוט לפני שבאת ופתאום אני קולטת שהשם הזה עלה אז כאילו אמרתי כן וואי זה היה כל כך ישן כל כך ישן ואת יודעת, מאז הפרידה מכרמי עברו כמה חודשים? כבר שנה? לא, לא שנה, אבל שמונה חודשים. שמונה חודשים. במה את אחרת? כאילו, עם הפנים קדימה לזוגיות הבאה, מה את תעשי אחרת בבחירות שלך, במי שאת בתוך מערכת יחסים, באיך תנהלי את זה? תשמעי, כששואלים את השאלה הזאת, יש הרבה תכנונים. ברגע האמת הדברים משתנים. כשאת מתאהבת, את מתאהבת. אבל ש... אם את חושבת שכלתני, כאילו מה היית רוצה כאילו, שיקרה? חשוב לי שבתוך מערכת היחסים שלי תהיה כנות. תהיה חברות. קודם כל צוות. שני האנשים שהם צוות. חופש. חופש ביטוי, חופש בחירה. שיפוטיות, בוא, אני עכשיו אני, אני באה, אני כאילו פרי טייל, אני מספרת לך על... אבל זה קיים, זה קיים. חשוב שלדעת, לדעת צריך גם, אין בעיה עם לריב. בואי רגע נשים את הדברים. אין בעיה עם לריב. לי יש בעיה עם עם ריבים, עם דרמות, יש לי בעיה עם זה. אני לא יכולה לסבול את זה. לא יכולה לסבול את זה. מה, הצעקות, הצעקות? לא, דרמות. סצנות. כן, אני לא מדברת על מה ש... באופן כללי, זה גם לא רק בתוך מערכת יחסים, גם בתוך מערכת יחסים עם חברים שלי, עם חברות שלי, עם משפחה שלי. אני לא יכולה לסבול את זה. לא כי אני לא... אין לי... כי אני מפחדת להתעמת. אין לי בעיה להתעמת. כשאני רוצה, אני מוציאה את הלייזר מהעיניים שלי ואני מתעמתת. אני לא רוצה לבזבז דקה מהחיים שלי על דרמות. גם ככה יש לנו מספיק, אנחנו עוברים כל כך הרבה במדינה שלנו, בחיים האישיים שלנו, בחיים מחוץ לחיים שלנו, בחיים האישיים של אנשים אחרים שאנחנו לוקחים וסוחבים על הגב שלנו. אז אחד הדברים זה למצוא מערכת יחסים שבה את יכולה להרגיש שאת בבית. שאת יכולה להרגיש בבית ממש בנוח, בלי פחד, בלי לחשוב פעמיים להגיד משהו. כאילו כן לחשוב. <laughs> לכבד בכל זאת אבל בלי לחשוב פעמיים לא כן, יודעת מה כאילו שלא, ישפטו, אות, שלא ישפט, יש, ישפטו אותי אחרי זה או ישתמשו בזה נגדי. Mm -hmm. ואני אומרת את זה אני אומרת את זה לא, ב, לא בעקבות מערכת יחסים אחת בעקבות הרבה מערכות יחסים mm -hmm. שעברתי זה כבר כאילו הרבה דברים שאני אמרתי לעצמי הנה פה יש משהו שאת מצטערת עליו? אני לא מצטערת על שום דבר בכל המערכות יחסים? שום דבר לא מצטערת זה קלישה להגיד אני לא מצטערת על שכבר. חד משמעית, אבל זה כשאת עושה עבודה עצמית מאוד חזקה עם עצמך, את מבינה שאני לא מצטערת על כלום. זה יעזור לי במשהו עכשיו אם אני אגיד לך כן אני מצטערת? זה ישנה משהו? זה לא ישנה כלום. לא, אבל להכיר בטעות אולי לא לחזור עליה. בדיוק, אני לא מצטערת אבל אני לא אחזור על טעויות. אני סולחת לעצמי ויש לי עוד עבודה על מה לסלוח. על הבחירות שלי, על הדברים שעשיתי, בואי, גם, גם אני טועה וגם אני טעיתי. אבל אני יודעת לבוא ולבקש סליחה. מעצמך. מעצמי וגם מהצד השני. אין לי אגו בכלל, וזאת... לא. בוא, נ... בוא נדייק את זה, בכולנו יש קצת אגו. אבל אני לא אותה אקסניה שהייתה פעם עם אגו. אין לי בעיה לבוא ולבקש סליחה. אין לי בעיה לבוא ולבכות. אין לי בעיה לבוא ולהוריד מעצמי איפה שאני צריכה בשביל להיעזר בשביל במישהו אחר. על מה את מבקשת סליחה מעצמך? בעיקר על הבחירות שלי בהרס עצמי. בעיקר על זה. על מערכות יחסים, עבוד, בחירות בעבודה, החלטות. אני חושבת שמה שיותר איני אותי בחיים האלה, לא, עבודה זה עבודה, מה שאיני אותי זה יותר מערכות יחסים. אני בן אדם שאוהב לאהוב, אני אוהבת להיות במערכת יחסים, אני אוהבת להיות טוטאלית לבן אדם אחד, אני רוצה את זה, זה חשוב לי. וזאת אחת הסיבות שגם לקחתי הפסקה מאוד ארוכה מהפרידה ולא נכנסתי לתוך מערכות יחסים כי אמרתי לעצמי עד שאת לא תפתרי את הבעיות שלך עם עצמך, עד שאת לא תפתרי ותשאלי את עצמך את השאלות שאת צריכה לשאול בכנות ותעני לעצמך בכנות את לא תוכלי למצוא מערכת יחסים טובה עבורך עבור מישהו אחר אולי זה היה משהו אחר אבל עבורי זה לא היה נכון את מרגישה שהיום את כבר ענית לעצמך על כל השאלות ואת מוכנה למערכת עדיין, יחסים? אני עדיין עונה אני עדיין עונה ואני תמיד אענה ותמיד יהיו שאלות ותמיד אני תמיד אשאף למשהו טוב יותר. אני לא שואפת לשלמות, אני לא מאמינה במילה הזאת, מושלמת. אני מאמינה במילה הזאת שלם. ברגע שאני שלמה עם עצמי, וכמה כיף שיש עוד הרבה עבודה. יש עוד הרבה עבודה, תמיד יש עבודה. איך את עושה את התהליך הזה? את התהליך של העבודה עם עצמי? Mm -hmm. בעיקר, איך אני אגיד לך את האמת? פשוט השתבללתי בבית. אני שאני כל כך אוהבת אנשים וכל כך אוהבת תמיד להיות בסביבה ואני אוהבת לחבק ולאהוב ואני מתה על זה מגיל קטן אני ככה. היו רגעים שפשוט השתבללתי ואז אומרים לי קסניה איפה נעלמת איפה את איפה את איפה את. קשה לי לענות לאנשים באמת איפה אני ולמה אני השתבללתי אז אמרתי כאילו אני קצת בבית אני קצת פה אני קצת שם אני לא חייבת לאף אחד להסביר באמת מה קורה. לא ממקום שאני לא רוצה כי זה כל כך uh, עמוס ועמוק. שאני מעדיפה להשאיר את זה לעצמי. ההשתבללות הזאת, איך זה נראה? זה כאילו את בבית, במחשבות, בעבודה ב... עצמית, ב... חוקרת, נכנסת, חוקרת, שואלת שאלות. נשמע כמו מתכון גם קצת לדיכאון. כן, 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 זה גם מתכון לדיכאון, זה בהחלט. גם, גם איך לא? איך לא עם מה שקרה לנו במדינה? כאילו, איך לא? גם הפרידה, גם המלחמה, זה, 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 זה פצצת אטום לנפש. זה פצצת אטום לנפש. את גרה באבן יהודה? כן. שזה גם, זה לא טריוויאלי, רווקה, את יודעת, חלק מה, מהתעשייה למרות שאת כבר כן. כזה חצי חצי, יש לך עולם אה, שלם משלך, שהוא באמת העולם הזה שמתחבר, כאילו, נורא גוף ונפש כזה, כן, ליאטיס, כן, זה... כן, כן. ועדיין יש משהו בלבחור לגור באבן יהודה שהוא לא בדיוק קרוב להכל, ו... <אם>... אני לא כל כך בחרתי, לא כל כך בחרתי, נכון, יכולתי לבחור, יכולתי אולי לקחת יותר זמן ולחפש, זה פשוט בא לי מלמעלה. פשוט בא לי מלמעלה, ידיד שלי גר שם תקופה, הוא רצה לעזוב למרכז, היה לו מאוד קשה להתנייד, ידיד שלי חבר מאוד טוב שלי, ואני זוכרת שהתקשרתי אליו, אמרתי לו, טוב שי, כאילו, לא אתה שומע? הוא אומר לי אני לא יודע מה לעשות לאיפה אני עובר לגור זה וזה אמרתי לו בוא תנסה תבדוק הוא כל הזמן אה, באזור התל אביב שם ליד הצהלה העבודה שלו שם אנשים וזה אמרתי לו תנסה להתקשר לבניין העגול פה וזה וזה ותראה אולי תמצא דירה אומר אין סיכוי קסניה בעולם אומר אין סיכוי אמרתי לו טוב תנסה עכשיו אני חוזר אליך שתי דקות הוא אומר לי לא לא את לא נורמלית התקשרתי ויש דירה אני עובר אמרתי לו יאללה בהצלחה כאילו איזה כיף הוא היה מבסוט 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 ואיך שהוא אמר את זה פתאום אמרתי לעצמי אולי אולי איזה סימן מלמעלה אני מאוד מאמינה בסימנים וביקום ובתדרים ובהכל את כבר יכולה להבין את זה מהשיחה <laughs> אמרתי אולי איזה סימן מלמעלה אולי זה אולי צריכה לבדוק לגבי החידה דיור הזאת אמרתי לא אין סיכוי איך אני אעבור רגע אני עוד ככה ככה וככה עוד לא סידרתי את זה עוד לא סידרתי את זה אני צריכה אה, אה, עבודה אני צריכה אני צריכה שיהיה לי בסיס קודם כל לעבור אני לא יודעת אם, אבור, אם אני אעבור ואני אגיד אוקיי אני רוצה להיפרד אה, אה, אפשר, אתה יכול לשלם זה לא עובד ככה אולי אצל אנשים אחרים זה כן אצלי זה לא אני אף פעם לא הייתי תלויה באף אחד אני גם לא אהיה תלויה באף אחד אני זוכרת שהלכתי לבנק וביקשתי הלוואה ואמרו לי תקשיבי לא בטוח ויש והיא... קצת קשיים ואנחנו לא בטוחים אמרתי אני אעשה הכל אעשה הכל כדי להוכיח לכם ש... שאת ההלוואה הזאת שלקחתי אני אחזיר ואז אמרתי אני אחפש באזור רמת השרון באזור הרצליה באזור uh, יותר קרוב את uh, יודעת, למרכז לעבודה ולא מצאתי דירות מאוד יקרות מאוד יקר אני באמת לא יודעת איך אנשים שורדים uh, גם את התקופה וגם לפני את התקופה הזאת ו... ואז הלכתי לראות את היחידת דיור באבן יהודה ואמרתי באתי לבעל דירה ואמרתי לו טוב נראה לי ש... נראה לי שנחתום אומר לי את בטוחה אמרתי לו לא אבל אני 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 אהיה בסדר חתמתי עברת לשם מהמגורים עם כרמי נכון? כן מרמת השרון חיינו ברמת השרון עברתי לאבן יהודה זוכרת שהתעוררתי באבן יהודה לא היה לי שם כלום, כלום. לא טלוויזיה, לא מכונת כביסה, כלום, דיו, דיו, כלום לא היה לי. התעוררתי והתחלתי לבכות. הסתכלתי לצדדים ואמרתי, וואו, אני ביחידי דיור, אני גרה ביחידי דיור, לפני כן גרתי בבית. אה, בבילה, בבית. בווילה. ברמת השרון. כן, אפשר כן, להגיד. כן, כן, בבית, בבית אה, עם הכלבים. שאני מתגעגעת מאוד עם... בכלל, עם החיים שהיו לי. ואני אומרת, וואו, אני לבד. מה? מה קורה? מה, מאיפה מתחילים? מה, מה קורה? והיה לי ממש קשה. אבל ידעתי ושמחתי על עצמי שעשיתי את הדבר הנכון. ואני מדברת על זה, אני מדברת על זה כי אני בטוחה שמי שישמע את הפודקאסט הזה, גם לנשים, גם גברים, זה מאוד קשה לעשות את הצעד הראשון, זה אפילו נראה כמו משהו בלתי אפשרי. אבל חשוב להיות כנים עם עצמנו, ולסמוך על היקום, לסמוך באמונה שלמה, שכל מה שנבחר לעשות בסוף יסתדר על הצד הטוב ביותר, גם כשיהיה קשה. זה לא ש... קמת. איך קמת? איך הרמת את עצמך? מה היה הדבר הראשון שעשית? איך קמתי? קודם כל, כמובן שהייתה לנו... הייתה לי שיחה. עם כרמי לא פעם ולא פעמיים ושוחחנו ודיברנו ושנינו ידענו ש, שמשהו קורה ואי אפשר להמשיך ככה בסופו של דבר יש לו שני ילדים גדולים מדהימים שאני מחוברת אליהם בצורה בלתי רגילה הבנתי שאנחנו לא יכולים להיות ביחד ואז עברת לבית באבן יהודה והכוונה שלי הייתה איך קמת שם, קמת בבכי ובדידות ואיך בכל זאת הצלחת להתחיל את הכל מחדש ואת חיה שם עד היום, זאת אומרת שאת במקום שהוא גלגל שהוא די טוב לך, גלגל שהוא די טוב לי אבל היו רגעים שבהם נשברתי, היו רגעים שחברים שלי מאוד עזרו לי, בין אם זה אפילו לאסוף כסף לדיבורי חשמל, כן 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 לא מאמינה שלא האמנתי שאפשר להגיע למצב כזה. גם את יודעת מהמקום שאני נמצאת, קסניה, קסניה, את יודעת דוגמנית, זה, זה... כן. כאילו זה החיים קורה... האלה נראים מאוד, כאילו כן, שאתה עשיר קורה. והכסף נופל כן. עליך. וזה לא. והיה לי מאוד קשה עם זה. ולדעת <ש> לקבל עזרה זה דרך אגב עוד משהו שאני לומדת לעשות. ולמזלי, למזלי יש לי את המשפחה שלי שאנחנו בקשר טוב, היום אנחנו בקשר מאוד חזק ומאוחד, לכולם קורים דברים במשפחות, יש לי את אחותי שהיא כל כך עוזרת לי ותומכת בי ומקשיבה לי ואימא שלי ואבא שלי בכלל אני רק מדברת עליהם, יש לי דמעות, אני ברעידות. וחברים שלי שכל אחד מהם יודע בדיוק כמה הוא חשוב לי כשאני מסתכלת לו לא בעיניים אני מעריכה כל אחד מהם שנכנס לחיים שלי וככה עזר לי יש סביבי קחי מים, אמי. טוב שהבאנו תשע ממש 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 והכי אמרתי לעצמי באוטו, את לא תבכי את לא תבכי את היית חזקה כל התקופה הזאת את לא תבכי פה אבל אין מה לעשות כשאני מדברת על האנשים האלה ואני נזכרת ואני נזכרת כמה עזרו לי ולכולם לא רק לי לכולם יש אנשים או חברים במשפחה שתמיד יהיו שם לעזור וזה מאוד מרגש אותי כי זה לא מובן מאליו. זה גם משהו טוב, בואי נגיד, את קודם אומרת כאילו שאת צריכה לסלוח לעצמך ואת קשה עם עצמך וזה, זה גם משהו טוב להגיד שהצלחת. לא כל אדם מצליח להקיף את עצמו באנשים שמוכנים כן. לעזור לו בצורה טוטאלית כזאת ברגעים הכי נמוכים בחיים שלו. אז עשית משהו טוב בבחירות שלך במערכות יחסים. כן. אין ספק. אני לא עד כדי כך מלכה את עצמי על דברים, אבל אני, אני מאוד מאוד כנה עם עצמי היום. מאוד כנה וחשוב לי, כי רק דרך הכנות אני אעשה את הבחירות הנכונות. ואת מרגישה ו... שהשתקמת את אחרי זה? אני עדיין משתקמת. <coughs> אני משתקמת ואני אשתקם. אין סיבה שלא. אין סיבה. הבחירה בעבודה כמדריכת פילאטיס את היום מדריכת פילאטיס נכון? נכון מזה את מתפרנסת נכון אני היום מדריכת פילאטיס אני מאמנת וואו וואו זה בכלל סיפור בפני עצמו אם אני אספר לך שנייה סליחה אוי אוקיי אה, בכלל לגשת למה מה שהתחלתי לספר זה שכל הדבר הזה בפרידה בתחילת הפרידה וחברה שלי שנפטרה זה בדיוק כשהתחלתי ללמוד פילאטיס וכמעט נשרתי מהפילאטיס כי לא הצלחתי להתרכז וגם בעיות קשב וריכוז רציניות זה לא משהו, ש... לא משהו, ש... לא משהו שהיום אפשר להסתיר כמעט לכל כל בן אדם שני יש בעיות קשב וריכוז גם בנוסף לזה גם הפחד מהכישלון קסניה טרנטול הלכה ללמוד צריכה להוכיח את עצמי מעבר למה שצריך אבל אף אחד לא אמר לי את זה זה, זה אני והקול הקטן הפנימי הזה ש... שכל הזמן חופר לי אסור לי חשל את צריכה להיות הכי טובה וזה לא אומר שאני הכי טובה וזה לא אומר שאני נכשלת אני עדיין נכשלת ואני עדיין לא הכי טובה אבל העוצמות שבהן אני מקבלת את הכישלון זה לא עוצמות נורמליות אני מענישה את עצמי בתחושות האלה בכעסים האלה כמובן שזה מגיע מהעדות, כמובן שזה מגיע מאיפשהו, אבל זה ברגע שאנחנו יכולות לדבר על זה ואני יכולה לפ... לדבר ו... ולנסות לפתור את זה, אני מבינה שאני כבר במקום של, במקום של חמלה. של החלמה. ש... של החלמה וחמלה. <מח> וכשהתחלתי ללמוד היה לי מאוד קשה. מאוד קשה, באמת, אני לא בן אדם שהכל בא לו בקלות. ממש שום דבר לא בא לי בקלות, הכל אצלי, יש, יש דברים שבאים אצלי ב, יותר בקלות, יש דברים שבאים אצלי ביותר למידה, ואני היום לא מתביישת להגיד את זה. פעם הייתי מתביישת להגיד שיש לי קש, קשיים, שיש לי קשיים, כאילו, זה נורמלי, קשה לי, קשה. קשה לי ללמוד, קשה לי להתרכז, כל כך הרבה דברים, כל כך דברים על הראש, כל כך, דברים, כל כך הרבה דברים על הנפש, לא מצליחה, אבל עם זאת, לא ויתרתי. הייתה לי מורה מדהימה ובכלל באופן כללי מאוד שמחתי על עצמי שאני צריכה לעשות את זה להביא את זה עד הסוף והצלחת והצלחתי והצלחתי והטריגר הבא שלי זה היה להתחיל ללמד ו, וכשרציתי להתחיל ללמד זה בדיוק שכבר עברתי לאבן יהודה ופגשתי מישהי מדהימה מורן שפגשתי אותה עוד לפני כן, לפני שהגעתי לאבן יהודה, יש לי סטודיו באבן יהודה ובעוד, ובעוד כמה מקומות וככה התחברנו והיא נתנה לי, כשדיברתי איתה אמרתי לה אני רוצה להתחיל ללמד ופחדתי, פחדתי מאוד להתחיל, היא אמרה לי בואי תתחילי ולא הייתה לי ברירה מבחינה כלכלית, נכנסתי לקשיים מאוד רציניים ברמה שאני לא אשכח את זה, זה היה בחנוכה שישבתי באוטו ולא ידעתי איך אני הולכת לתדלק לעצמי את האוטו. לא היה לי מושג. חנוכה לא, זה עכשיו, בדצמבר. חנוכה סמר. עכשיו. Mm -hmm. לא היה לי מושג איך אני הולכת לתדלק את האוטו. לא היה לי מושג, עוד הרבה שאלות נכנסתי לטירוף, התקשרתי לאימא שלי, ומי שמכיר אותי יודע, אני לא מבקשת עזרה. ואמרתי לה, אימא, אני לא יודעת מה אני הולכת לעשות. לא יודעת מה אני הולכת לעשות, איך אני הולכת לעבור את התקופה הזאת. אין לי מושג. ואני זוכרת שהורדתי את הכיסא אחורה וכזה כבר ישבתי ליד הבית וליד הבית יש לי כזה שטח של, של טבע ופשוט הסתכלתי לשמיים ואמרתי אני מאמינה בעצמי אני אמשיך להאמין בעצמי למרות הקשיים ואני יודעת שהכל יסתדר יום למחרת קמתי התעוררתי עם כוחות על אמרתי לא מעניין אותי כלום אני עושה הכל כדי לא להיות יותר במצב הזה הכל אני אעשה כדי לא להיות במצב הזה התחלתי לשלוח פה הודעה שם הודעה זה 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 זה, זה. אמרתי תתחילי תתחילי לקבל עזרה, תתחילי להבין שלקבל עזרה זה לא דבר רע. את לא מכריחה אף אחד, אנשים שרוצים לעזור לכם רוצים לעשות את זה מאהבה, הרי כשאני עוזרת למישהו אחר, אני הרי עושה את זה מכל הלב, לא, וגם לא בציפייה, בכלל לא, לא בציפייה שאני צריכה לקבל בחזרה, אז למה אני, כשאני נותנת עזרה, לא יכולה לקבל מאחרים? אז התחלתי לשלוח פה ופה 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 הודעה וזה וזה, והתחלתי, הנה, התחלתי לאמן. וניתנה לי ההזדמנות ובפעם הראשונה שבאתי לאמן התייבש לי הפה קיבלתי בלקאוט, עכשיו אני לא מאמנת עם ניסיון אני עדיין חצי שנה יותר אחרי הלימודים עמוסה במחשבות אני צריכה לאמן קבוצה של נשים שנותנות לי הזדמנות שגם אני אוכל לאמן אותן והיא מתייבש לי הפה, תקשיבי זה היה פשוט מצחיק, ותוך כדי שמתייבש לי הפה אני אומרת לעצמי אוקיי איך אני עכשיו שולחת הודעה למורן ואני אומרת לה שמישהי אחרת צריכה לבוא להחליף אותי ותוך כדי אני בכלל צריכה להגיד להם כבר להחליף את, ה, להחליף את, ה, תרגיל. את התרגיל ותוך כדי אני כבר חושבת לעצמי איזה בושות ותראי הנה איזה כישלון את ותחשבי כל זה עובר לי בשנייה, פחות, פחות, שתביני כמה, כמה זה היה עמוס, התייבש לי כל כך הפה נעמדתי מול, מול המתאמנות ואמרתי להם אוקיי חייכתי ואמרתי זאת הפעם הראשונה שלי שאני מאמנת ואני ממש מתרגשת ותודה רבה לכם ופתאום נשבר הקרח והכל היה יותר קליל והכל היה כמו שרציתי שיהיה וזה גם, זה חלק מלהיות אותנטי וכן בזמן, ש... בזמן שאתה נוכח בו, להבין שאתה נוכח בו, ברגע כלשהו, להרגיש אותו ולדעת איך להתנהג. וזה בעצם היה ההתחלה של הקריירה שלך, של שזאת... <laughs> מה שאת מתפרנסת ממנו היום, זאת כן. העבודה ומפה... כן, יש... לא, יש עוד דברים, יש עוד דברים, אמרתי לך, אני ברגע הזה שישבתי ברכב, אמרתי לעצמי, אני לרגע הזה יותר לא חוזרת. אז במה את עוד עובדת? יש עוד כמה דברים אה, נחמדים על הפרק, כמו שאת מכירה אותי עד שהם לא יהיו אני לא אדבר mm -hmm. עליהם, אבל נכון לעכשיו פינטיס זה חלק מהעבודה שלי. עולם הפרסום הוא תמיד יהיה העולם שאני אוהבת, אה, אני אוהבת את התוכן, אני אוהבת אה, לקדם דברים טובים ו, ויש הרבה דבר, דברים טובים שהם כחול לבן פה בארץ. ובסוף אה, כל מה שהיית צריכה זה שנייה להתמלא. בדיוק. כדי שתוכלי לייצר את הכל מחדש. בדיוק. כי היית במקום מרוקן, אז אי אפשר לייצר. אי אפשר לייצר אינסטגרם, אי אפשר לייצר בדיוק. עבודה, אי אפשר לייצר כסף, אי אפשר לדגמן. אי אפשר לעשות שום דבר, שום דבר, כלום, כלום. גם אני כבר לא הייתי אותה קסניה. לא אותה קסניה, אז מה אני אשדר את משהו, משהו שלא אני? את מרגישה שאת גרסה טובה יותר של קסניה כן. היום? כן. כן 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 ואני אמשיך ללמוד ולנסות להיות הגרסה היותר טובה. כשאת מדברת על להתחזק זה ברמת הלשמור שבת וכאלו דברים או שזה פשוט חיבור שלך ל... אני לא אומרת בחיים לא. אני אומרת שמה שצריך לקרות יקרה. אני רוצה לגעת בעוד משהו אה, ככה ממש אה, לקראת סיום שאני חושבת שהוא מאוד אה, מחובר <אח> אלייך כל הנושא של דימוי גוף. דימוי גוף, מראה חיצוני, כדמות, כאדם שהוא מאוד באור הזרקורים, אתה יודע, יש הרבה אנשים שמאירים, הרבה פעמים שהיו שמועות או בתקופה שלך בתוך מערכות יחסים של הריון, לא הריון. אני כל הזמן בהריון. אני כל הזמן בהריון, כל הזמן. גם כשאני רווקה אני בהריון, זה כזה. אין מה לעשות. אישה... כמה את מתעסקת בזה? כמה זה נוגע בך? אני, תקשיבי, זה נוגע בי כי חשוב לי, חשוב לי להיות בריאה. זה נוגע בי כי בעבר לא היה לי אכפת מה אני אוכלת, מה אני איך אני... אה, אם אני מתאמנת, לא מתאמנת. היום זה נוגע בי, אני, אני, אני קרוצ'ט, אני ב... אין לזה גיל. בכל גיל צריך לנסות להשתדל לשמור על בריאות. אה, גוף האישה לא דומה ל... אנחנו לא דומות. אנחנו מאוד שונות וזה מה שיפה זה מאוד יפה שיש מגוון רחב של נשים יפות לא משנה באיזה מידה הן אם הן רזות אם הן יותר מלאות אם הן שמנות זה לא משנה מה גם להיות רזהי מדי היום זה לא בריא גם להיות מלאה מדי היום זה לא בריא כל, הד... כל מה שהוא מידי הוא לא בריא ברגע שזה מאוזן פה, מתחילה, פה מתחיל בעצם האורך החיים הבריא נכון היו רגעים שאמרו שאני בהיריון, קצת הייתי יותר מלאק, היום אני קצת יותר עזה, זה כיף שאפשר לשחק עם זה, תקופות, תקופות, שנוגע בך במקומות האלה של בטח שזה נוגע מתעסקים באיך את נראית, כי תלוי איך אומרים את הדברים, תלוי איך אומרים את הדברים. אבל זה, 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 זה נגע בי פעם יותר, היום פחות ופחות, פחות ופחות. את זה... מתעסקת? במה את מכניסה לפה? זה, זה חלק מהחיים שלי, זה חלק מהאורח חיים שלי, בטח, אני משתדלת, אבל יש לי את ה... את ה-cheat day, אני יודעת מה, שאני כזה אומרת, יאללה, אני, אני רוצה הכל מהכל. לכולנו יש את זה, בואי, אנחנו לא, לא רובוטים. אם את רואה פתאום במשקל, את מלכה את עצמך, או לא. שאת במקום שלם אני... עצמך? במקום שאני מודעת לעצמי. מודעת לעצמי מה יותר יפה לי, מה פחות יפה לי, משתדלת לשמור על תזונה הנכונה, על ספורט. עכשיו ספורט זה לא, לא בהכרח צריך כל היום להיות במכון כושר, מספיק שעושים הליכה. אני בן אדם שעושה מלא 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 הליכות ו, ופילטיס ולומדת מבנות אחרות גם, גם בבית אני עושה, העיקר, העיקר להיות בתנועה, בכל דבר בחיים אגב, לא רק בספורט, כן. בכל דבר. בזוגיות, באהבה, בדייטים, אפרופו, הכל מהכל. Uh, את זוכרת משהו סביב זה או בשנים שלך, אני, אני, יש לך מין דיסוננס כזה עם אור הזרקורים, כאילו מצד אחד האח הגדול זה משהו שעשה, מה שאני מבינה מהשיחה בינינו. מצד אחד האח הגדול ומה שבא אחריו עשה לך מאוד מאוד טוב כי קיבלת המון אהבה, עבודה, פרסום, זה משהו שאת כן נהנת ממנו. מצד שני mm. אני מרגישה שהחשיפה הזאת אולי כאילו חשפה אותך וקירבה אותך עוד יותר לעולם השקר נקרא לזה אני לא יודעת איך לקרוא לזה אבל כאילו מין עולם שכאילו גרם לך להתפזר נגיד נקרא את זה ככה ובסוף איך את איך את מצליחה כאילו מה מבחינתך יהיה האיזון המושלם איך את שומרת על עצמך לא את יודעת עכשיו שאת שוב מרימה את עצמך על הרגליים איך שוב לא להיגרר למקומות האלה זה ניסיון חיים זה ניסיון חיים, אין מישהו שלא מתפזר, אין מישהו שלא רוצה לחוות הכל מהכל, רגעים, מומנטים, אנחנו, אנחנו בני אדם, האנשים, האנושות בכלל, גם הדור הזה, הוא רוצה לנסות ולטעום מהכל, העיקר, ועשיתי הכל מהכל, וטעיתי, העיקר לדעת ללמוד מהטעות ולא לחזור. יש משהו שזכור לך שכמו מין... חוויה או משהו שפגע בך מאוד ושינה לך את ההסתכלות על התעשייה? קודם כל ברור, אם אני אגיד לך שלא זה שקר, ברור שיש לי כמה לא רק אחד אבל זה אני חושבת שזה בעיקר את יודעת יש איזשהו קטע כזה שכשקורה לי קורה לך משהו בחיים לנו mm -hmm. מהאנשים מה, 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 מה שיותר בעולם הפרסום באור okay. הזר, הזרקורים שכשיש משהו וכאילו מגלים על זה נגיד פרידה או חתונה או הריון את כאילו מרגישה שאם את לא נותנת את זה לכתב הספציפי אז כאילו נפגעים ממך נעלבים ממך, זהו עשו איקס עלייך, זה קשה. אני, אני זוכרת שכשהיה את כל הסיפור הזה של הפרידה, שכל כך שמרתי אותו הרבה זמן, אחד כי חשוב לי קודם כל להגן על הצד השני, מאוד חשוב לי, שהדברים ידע, ידע, יהיו בהסכמה, שהצד השני ידע שזה קורה, חשוב לי להכין את זה. לא כי, אה, כי הולכים לכתוב משהו, מי שמכיר אותי יודע, אני בחיים לא להוציא את הכביסה המלוכלכת שלי החוצה, אבל כן חשוב לי לכבד את הצד השני, כי ככה הייתי רוצה שיעשו עבורי. <מאח> וכשהייתה את הפרידה אני, אני שמרתי אותה כמעט חודשיים, אם אני לא טועה אפילו משהו כזה, כן חודשיים אם לא יותר, עד שכבר לא יכולתי כי כבר אמורת שומעת, כבר אנחנו יודעים. אנחנו הולכים פשוט לפרסם את זה וזהו ואז ההוא שלח לי הודעה וההוא שלח לי הודעה וההוא שלח לי והכל נהיה לי בלאגן ואני גם מתמודדת עם פרידה אלוהים ישמור עם כאב ענקי בלב גם עם מה שקורה לי בחיים האישיים שלי בפן האישיים זה בין העבודה בין הכל מהכל וגם אני צריכה עוד לחשוב למי אני צריכה לתת את הקרדיט על הפרידה okay. לאיפה הגענו ואז ההוא גילה את זה, וכבר ההוא פרסם את זה, וקיבלתי הודעה מהאור, שאיך עשית את זה, אבל הבטחת לי. ואני גם צריכה להתמודד עם אכזבה של... על זה? וואו, זה לקח אותי למקום, אמרתי שומעים? מה זה הדבר הזה? אין לנו רגע אחד, רגע אחד של מנוחה. יש, יש אנשים בתוך התעשייה שהם חיים את זה, הם חולים על זה, הם מתים על זה, זה חלק מה... וואי, הם מתים על זה. אני, מאוד קשה לי להתמודד עם זה, כי אני בן אדם של מילה. אני בן אדם של ערכים, וגם אם אני חיה באור הזרקורים, גם שם אני אביא את, את כל הדבר הזה, את כל הערכים שלי, את כל ה... זה חשוב לי. בין אם יאהבו אותי ובין אם לא יאהבו אותי. כן. זה, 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 ווואו, זה מה שמאוד אכזב אותי. שאמרתי, אני גם מתמודדת עם פרידה, אני גם מתמודדת עם קשיים אישיים שלי. ובסוף את צריכה לה, להתנצל. ובסוף אני גם צריכה להתנצל. כן. על, על מה, וגם אני צריכה לשמור על הצד הש... וואי, וואי, תקשיבי, אני, אני באמת, היה לי רגע שאמרתי לעצמי אני מאבדת את זה. פה, פה, פה חשבתי שאני נכנסת לאיזשהו דיכאון, מה אני עושה, לאן אני הולכת, מלא שאלות, פשוט סלט בתוך הראש. ופה התחילה ההשתבללות שלי, שאמרתי רגע. רגע, קודם כל אני. ואם אנשים שהם חברים שלי או משפחה שלי לא מבינים את ההתרחקות שלי, אז הם לא חברים שלי. אם אנשים שאוהבים אותי באמת לא ישפטו אותי אלא יבינו אותי בדיוק כמו שאני הייתי עושה לצד השני. ופה את גם לומדת להבין מי איתך מי לא איתך איזה מערכת יחסים אני רוצה איזה מערכת יחסים איך אני רואה אותה איך אני רוצה לבנות אותה ותהיה לי, ותהיה לי מערכת יחסים מדהימה. בואו. ואני אמשיך גם להיות בכבוד והערכה גם לאנשים שהיו חלק מהחיים שלי פעם. אפרופו זה, יש לי שתי שאלות אחרונות ואנחנו חייבות לסיים. אחד, אז בקצרה. אחד. Mm -hmm. אתה, מה, את אמרת, קודם מדברת על זה שאת מכבדת את הצד השני, את לא מדברת, את באמת מכבדת את הצד השני. את מרגישה שבני הזוג שלך לאורך השנים כיבדו אותך בחזרה? אני לא יודעת. מה, את הרגשת שמכבדים אותך? היו רגעים שפחות, והיו רגעים שיותר. וזאת שאלה מעולה, שאלה מעולה. כן, כי בסוף את התפקידות של עבוד כן, זה, זה הדדי, אני לא יכולה לדרוש ממישהו שזה יהיה הדדי. אם זה היה הדדי אז אולי היינו גם נשארים ב... <אח> בתוך המערכת יחסים. הדבר היחידי זה שאני יכולה לסמוך, לסמוך על הצד השני עד כמה שאפשר. <אח> ומי שמכיר אותי באמת, יודע מי אני באמת, לא יאמין לשמועות. מי שרוצה להכיר אותי, יכיר אותי אחד על אחד. כן. ומי שלא, אז לא, הכל טוב. ממש הכל טוב. שאלה אחרונה, מדויק. מה את מאחלת לעצמך? אבל הכי הכי הכי, מה את מאחלת לעצמך? בבפנים שלך, בבאמת שלך. אני מאחלת לעצמי... <אם> להמשיך להיות כנה, להמשיך להאמין, להתחזק, להקיף את עצמי באנשים טובים ו... ולמצוא את, ה... את הייעוד שלי, את הייעוד שלי שהוא קרב ובא ואני מרגישה את זה וכמובן זוגיות טובה ומשפחה שזה אחד הדברים היותר חשובים לי ילדים, mm. ו... ילדים ומשפחה וזוגיות ו... ולהקיף את עצמי ב... ב... בסביבה טובה ובריאה וככה אני אוכל גם לתת יותר מעצמי וזה מה שהכי חשוב לי. אני מאחלת לך שהכל יקרה בזמן שלא אבל כמה שיותר מהר. זה יקרה זה יקרה והכי חשוב זה באמת שגם אנחנו פה במדינה שלנו מדינת ישראל כל מה שאנחנו חווים כל המשפחות החטופים הכל ניקח את כל הדברים הלא פשוטים האלה שאנחנו חווים ונתאחד נתאחד ונהיה מאוחדים כמה שיותר, כמה שזה חשוב. ו... ונעבור את זה כולנו ביחד, mm -hmm. אין לנו ברירה. נכון. קסניה, תודה שבאת. תודה רבה שאירחת אותי. מאוד מעניין. אני מאחלת אליקל. לך uh, להמשיך בדרך המהממת הזאת שאת עושה. תודה רבה, <laughs> אני אעשה את המקסימום <laughs> ונמשיך לשתף. <laughs> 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 תודה.